היי, שלום, עוד פעם ככה בסיפור של פרויקט התלהבות העולמית של פרי ושלי, פרי עבדי, שבאולפן שלו אנחנו נמצאים עכשיו. אז הפרויקט הזה אמור לעשות לאנשים טוב על הלב, זה הכל. פשוט מדי פעם להביא איזשהו טיפ או איזושהי הדרכה, כשיש טכניקה מאחורי הסיפור הזה שנקראת טכניקה למודעות. פשוט להגביר את המודעות שלנו לכל מיני דברים. היום הנושא הוא פלן בי, אופציה ב'. כל דבר יש לי אופציה ב', ולזכור את זה. אפילו לרשום את זה באיזשהו פתק קטן שתמיד יש לי אופציה ב'. נניח אני יכול ללכת עם כובע ובלי כובע, עם נעליים יותר נורמליות או נעליים יותר משוגעות. אני יכול לריב עם מישהו או לא לריב עם מישהו. אני יכול לקנה או לא לקנה. יש לי אופציה ב', לזכור כל הזמן שיש לי אופציה ב'. וזה קטע גאוני אם אתה זוכר את זה, אבל אם לא רושמים, אז לא זוכרים את זה. ואז פתאום במהלך היום קורה משהו, אתה מתבאס או מתעצבן או לא יודע בדיוק מה, ושוכח שיש לך אופציה ב'. וזה חבל, כי זה די נחמד, די גאוני הסיפור הזה של אופציה ב'. אז לרשום את זה בפתק ולחשוב איפה אפשר ליישם את זה. אפילו באוכל, לדוגמה, אתה רעב, את רעבה. אתה יכול או לרדת על שווארמה, או לרדת על איזה בורקס, או לעשות ביצה קשה, סלט, לערבב את הכל עם סקי כזה, ולאכול משהו בריא יותר. אתה יכול לאכול תפוח, פרי לימדתי לאכול תפוחים, הלכתי, פרקתי בחנות ירקות מלא תפוחים, שמתי מלא תפוחים על השיש. אז זה האופציה ב' שלי. במקום לטחון אוכל ולהגדיל פה עוד יותר את זה נקרא ג'וני. אתם רואים? זה ג'וני, הכפל שומן שלי. אז או להגדיל את ג'וני, או לשמור ככה טיפה יותר על הבריאות, ויש לי אופציה ב' לעשות את זה. בתזונה זה ככה, בספורט זה ככה. מי אמר שצריך שעה וחצי בחדר כושר פעמיים שבוע? ואם נעשה רבע שעה הליכה, אז מה יקרה? יש אופציה ב', רבע שעה 20 דקות הליכה. בקיצור, טכניקה למודעות, אופציה ב' מהאולפן של פרי עבדי, ג'וי הכלב ואנוכי, שיהיה לכם יום מקסים, צ'או במבינו.